שאלתי והיא, האם באמת הכל לטובה? זאת אומרת, כולם או חלקם או רובם אומרים שהכל לטובה, תהיה אופטימי, הכל לטובה, קורא לך דבר, תתעודד, זה לטובתך, בעתיד תבין שזה לטובתך. בשאלה אני שואלת היא, האם באמת הכל לטובה? כן או לא? וכמובן, כפי שכבר הסברנו, גם אם הכל לטובה, זה אומר שהמציאות גרועה מאוד. ולמה המציאות גרועה מאוד? כי אם זה רק לטובה, וזה עצמו לא מספיק טוב, אז זה אומר שהחיים הם לא מי יודע מה. כי רק כאשר האדם, כי בהנחה שנאמר שבאמת הכל לטובה, אז רק כאשר האדם נמצא בטובה הסופית, רק אז הוא באמת חווה את אותו טובה מיוחדת. אבל כל זמן שהאדם נמצא רק בפרספקטיבה שבה הכל לטובה, זאת אומרת שהוא עדיין לא חווה את הטובה עצמה, ומילה זה אומר שהחיים שלו עדיין לא כל כך טובים. אבל בכל זאת נשאל, האם ברמה העקרונית, האם באמת הכל לטובה? כן או לא? והתשובה לשאלה הזאת, יש פה כמה נקודות. נקודה ראשונה, זה שמי שרוצה לדעת האם באמת הכל לטובה כן או לא, הוא צריך לנסות להבין מה התכלית הסופית של כל האירועים בעולם. זאת אומרת, נניח לדוגמה, נגיד שבן אדם רצה לעבור, היה צריך לטוס באיזה טיסה, ויום אחד לפני הטיסה הוא היה חולה, ואז הוא פספס את הטיסה, ואז התברר שהטיסה התרסקה. לדוגמה, מה אומרים הטיפשים או החכמים, כל אחד שיקרא למחשב בעל, אומרים, כן, זה היה לטובה, בזכות זה שהיית חולה, בזכות זה לא עלית על המטוס והטיסה שלך לא התרסקה. זאת אומרת, הטיסה שלך שהתרסקה, המחלה שלך הייתה בעצם לטובה. אבל, איפה פה העוקץ? כי מה יקרה אם יתברר שאחרי שהאדם הזה חזר לבית שלו, אז יתברר לו שעכשיו הוא חולה באיזה מחלה ממארת, באיזה מחלה סופנית, ועכשיו הוא יצטרך לסבול 20-30 שנה בצורה מאוד קטלנית, ולחיות ולסבול 20-30 שנה. לדוגמה, להמשיך לסבול. ובעצם מה זו? אז לכאורה נגיד, אוקיי, זה שאיבדת את ה... זה שהיית חולה והפסדת את הטיסה, זה בעצם, זה לא לטובה, זה בכלל לרעה. כי אם לא היית חולה, אז כן היית עולה לטיסה, ואז כן אולי היית מת, ואז אולי זה היה חוסר לך לסבול אחר כך 20-30 שנה מזה מחלה סופנית בסבל רב. מה שאני בעצם בא לומר, והפואנטה פה זו אולי הייתה דוגמה לא כל כך שאנשים יבינו אותה, כי יגידו כן, אבל עדיף לסבול 30 שנה מאשר לחיות, מאשר למות. לגמרי. אבל אף על פי כן, דבר ברמה העקרונית, כאשר אנחנו בעצם אומרים שדבר היה צריך להוביל לדבר רע, וזה חסר לך את זה, לדוגמה, את צריך לדעת שהשאלה תמיד זה מה קורה אחר כך. זאת אומרת, בהנחה נגיד שניצלת מאיזה דבר, השאלה תמיד זה מה קורה אחר כך. מה שזה בעצם אומר, שמי שרוצה לדעת האם באמת הכל לטובה כן או לא, הוא בעצם צריך לנסות לגלות מה התכלית הסופית של כל האירועים בעולם. זאת אומרת, כל הזמן שאתה לא מבין מה המטרה הסופית שלשמה מתנהלים כל האירועים שבעולם, אז אתה עדיין לא יודע אם זה לטובה או לרעה. למה? כי גם אם מישהו עושה לך דבר טוב שאתה בטוח שהוא טוב, גם זה יכול להיות שזה לרעה. הרבה פעמים עושים לאדם משהו טוב, האדם קורא לו משהו טוב, אז יתברר לו בכלל שזה לרעה. אז מי יחליט האם כל האירועים הם לטובה או כל האירועים הם לרעה? כי אפשר להגיד שני הצדדים. הצד אחד אפשר להגיד, מאחר שבחיים של האדם יש טוב ורע, טוב ורע, טוב ורע, טוב ורע, כל הזמן טוב ורע, הוא מאושר עצוב, מאושר עצוב, אז מי מחליט האם האירועים הם לטובה או האם האירועים הם לרע? אולי הכל זה לרע, אולי הכל זה לטובה. והדרך לענות תשובה לשאלה הזאת זה על ידי שמגלים מה יש בסוף הרצף. זאת אומרת, בהנחה שיש לנו טוב, רע, טוב, רע, טוב, רע, אתה מאושר, שמח, מאושר, עצוב, מאושר, עצוב, מאושר, עצוב, השאלה היא זה מה יש בסוף. האם בסוף יש עושר אינסופי או שבסוף יש עצבות אינסופית? וברגע שיש לנו טוב ורע, כל האירועים בעולם אפשר להגיד שהם טובים, אפשר להגיד שהם רעים, השאלה היא זה מה יש בסוף. האם בסופו של דבר מגיעים לנקודה שבה הכל טוב, או שמגיעים לנקודה שבה הכל רע, או שמגיעים לנקודה שבה יש גם טוב וגם רע לנצח, ואז ממילא אין שום משמעות לאמירה שהכל לטובה. ובעצם מה שבאתי לומר זה שמי שרוצה לגלות האם הכל לטובה כן או לא, הוא בעצם צריך לנסות להבין מה התכלית של כל האירועים במציאות. דהיינו בעצם לשאול את עצמו למה קיימת המציאות, למה האירועים האלה מתרחשים. כי אם אתה לא מבין, כי אם לדוגמה כל האירועים האלה מתרחשים באופן אקראי לגמרי, אם המילה לא שייך להגיד שזה לטובה ולא שייך להגיד שזה לרעה, אלא אם כן, כי אם זה אקראי, מה שייך לטובה, מה שייך לרעה, זה פשוט אקראי. אלא אם כן נאמר שהאקראיות זה טוב, או שנאמר שהאקראיות זה רע, ואז אפשר לומר אם האקראיות זה רע אז הכל לרע, או אם האקראיות זה טוב אז הכל זה טוב. אבל בכל מקרה,
אם לדוגמה לא הכל אקראי, אז צריך לנסות להבין מה התכלית. כי יכול להיות לדוגמה שהתכלית שבשבילה, יש כאלה שחושבים שהתכלית שבשבילה העולם הזה קיים, זה כי יש איזה כוח טוב שרוצה לעשות טוב לאנשים, אמר יאללה בוא נברא איזה אנשים ונעשה להם טוב. אבל באותה מידה בדיוק יכול להיות הפוך, יכול להיות שיש איזה כוח רע שהוא רוצה לעשות רע לאנשים, הוא אמר בוא נברא אנשים ונתעלל בהם כדי שיהיה להם רע, והסיבה שהוא עשה טוב זה רק כדי שהם ירגישו רע. כי אם היה להם רק רע כל הזמן, אז הם לא היו מרגישים רע, בן אדם היה מתרגל וזהו. עכשיו למה האדם מרגיש רע? כי הוא רוצה להרגיש טוב. זאת אומרת שיכול מאוד להיות שאותו כוח שהוא בכלל רע, הוא עשה את הכל כדי לעשות רע, והסיבה שהוא עשה טוב זה רק כדי להמלן אותך, כדי שתמיד תרצה לחפש איזה משהו טוב ותמיד תבין כמה רע לך. למרות שאני אוסיף עוד דבר, שברמה הלוגית הרבה יותר, לאו דווקא הלוגית, ברמה המוחשית, בלי קשר לי אם היא נכונה או לא, הרבה יותר מסתבר לומר שהעולם הזה נברא כדי לעשות רע. כי העולם הזה במהותו הוא חוסר שלמות, כל מה שקיים פה זה חוסר שלמות. כל דבר ודבר שקיים בעולם יש בו אין סוף חסרונות, הכל פה, בכל דבר יש חוסר שלמות והכל רע, ויש יותר רע מאשר טוב, ורוב האנשים בעולם רע להם כל הזמן, לא טוב להם כל הזמן, ואין אפילו אחד בעולם שפעם אחת בכל החיים שלו טוב לו בשלמות. תמיד כשיש משהו טוב לאדם, תמיד הוא גם מרגיש שחסר לו משהו, תמיד, לא משנה מה, תמיד, תמיד, תמיד בתוכו הוא מרגיש שיכול להיות יותר טוב, בתוכו הוא מרגיש שהוא לא רוצה שיהיה לו פחות טוב. תמיד האדם חובר חיסרון, ככה שהרבה יותר הגיוני אולי לומר שהכל בכלל זה לרעה. בכל מקרה, בין כך ובין כך, התשובה לשאלה האם הכל הטובה או לרעה היא תמונה בהבנה של התכלית הסופית. האם בתכלית הסופית, האם בסוף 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 בסוף, האם הכל טוב או הכל רע? והתשובה לשאלה הזאת זה בעצם להבין למה המציאות הזאת קיימת. כי רק אם תבין למה המציאות הזאת קיימת, רק אז תוכל לגלות האם בסוף זה טוב או רע. ועכשיו ניתן נקודת מבט נוספת, והיא שהאם הכל לטובה או הכל לרעה. והתשובה היא שהכל לטובה מוחלט, אבל בו זמנית גם הכל לרעה מוחלט. ואני אסביר. כשאני אומר שהכל לטובה, מה מתכוונים לומר? מתכוונים לומר, הדבר הכי רע בעולם הוא לטובה. אז עכשיו נהפוך את זה. הכל לרעה, הכל גם לרעה, לרעה באופן מוחלט, הדבר הכי טוב בעולם. קח את כל רשימת הדברים הטובים שקרו לך מאז ומעולם, זה לרעה, זה לרעתך, זה כדי לעשות לך רע, זה רוצה להמלל אותך, למרות שזה לא כל כך מסובך להסביר איך זה מהמלל אותך, כי כל דבר טוב שקורה לך, הוא בעצם יוצר לך סוג של תלות רגשית, והתלות הרגשית הזאת מהמללת אותך. אבל אני אומר, בקונספט הלוגי, כל דבר שהוא לטובה, אפשר להגיד שהוא לרעה, כל דבר שהוא לרעה, אפשר להגיד שהוא לטובה. ולמה זה נכון מה שאמרתי עכשיו? כי בשורש של הטובה והרעה, כל אחד. זאת אומרת, הדבר הטוב ביותר בעולם, הדבר הרע ביותר בעולם, הם בכלל אותה ישות, כי הטוב והרע מתפצלים בדיוק מאותו מקום ממש, ומאחר ששניהם מתפצלים מאותו מקום ממש, ממילא זה אומר שבתכלית הסופית, הכל טוב ורע כישות אחת ממש, ולכן, הכל לטובה והכל לרעה זה בכלל אותו משפט. זאת אומרת שגם הדבר הכי טוב בעולם שקורה לך, הוא בכלל קורה לך לרעתך, לא סתם לעשות לך רע, זה כדי לעשות לך את הדבר הרע ביותר בעולם. הדבר הכי טוב, כך דבר טוב שקרה לך, זה כדי לגרום לך להרגיש הכי רע בעולם. אבל העניין הוא די פשוט, כי הדבר הכי רע בעולם והדבר הכי טוב בעולם הם במקרה ישות אחת. כי בפרספקטיבה שמעל הטוב והרע, יש טוב ורע כישות אחת, זה מקום שאין בו טוב ורע. אין בו טוב ורע, פירושו שזה גם טוב וגם רע בו זמנית, בשלמות. ולכן, התכלית של כל הדברים, והמהות של כל הדברים, מה המהות של כל האירועים? כל האירועים נוצרים מהמהות שלהם. והמהות של כל האירועים זה שילוב של טוב ורע כישות אחת. במילה זה אומר שהכל לטובה, אבל גם הכל לרעה. זאת אומרת, אם אתה מתנחם מכך שהכל לטובה, אתה צריך להיכנס לדיכאון בדיוק באותו מידה מכך שהכל לרעה. כי בדיוק כמו שזה לטובה, ככה בדיוק זה לרעה. הכוח שמניע את העולם הוא טוב בדיוק כמו שהוא רע. בדיוק כמו שהוא רע. הוא טוב ורע כישות אחת. אין שם הבדל בין טוב לרע. וכאשר אנחנו מטפסים בסולם של הטוב, אנחנו מתחברים לשורש שלו. וכאשר אנחנו מטפסים בסולם של הרע, כאשר מגבירים את העוצמה של הגיהנום, כאשר הגיהנום מחממים לך את האש יותר ויותר, ואתה מרגיש יותר רע ויותר רע ויותר רע, בסופו של דבר, איפה מגיעים? לשורש של הרע, למקום שבו הרע הכי חזק. אבל השורש של הרע והשורש של הטוב זה בכלל ישות אחת. ולכן הסוף של הרע הוא טוב, והסוף של הטוב הוא רע. אבל זה ישות אחת. ונסכם ונאמר, ההבנה האם הכל לטובה או לרע היא תלויה בהבנה של מה היא תכלית כל המציאות. ומי שיבונן בדברים יגלה שסיבת כל הדברים, שהיא בעצם תכלית כל הדברים, היא בעצם האחדות של הטוב והרע, ולכן הכל לטובה, אבל בו זמנית הכל, כולל הדברים הכי טובים,
הם לרעה, ולא סתם לרעה, אלא לשיא הרע. כל דבר טוב שקורה לך זה כדי לגרום לך להרגיש הכי רע בעולם, אבל זה בסופו של דבר יוביל אותך למקום שבו טוב ורע עם ישות אחת, וכאשר תהיה שם, אז תבין האם כשהטוב ורע עם ישות אחת, האם זה טוב ורע. ושיהיה לכולם, מה שאומר שכל אחד צריך להגיע לשם בעצם, ושיהיה לכולם המשך יום טוב, אמיתי, שאינו תלוי בתור.